אהלן חברים, בוקר טוב, אצלי זה בוקר עכשיו. רציתי לספר לכם שהחלטתי עם כל המצב ההזוי שאנחנו נמצאים בו לצלם טיפ קטן על הגיטרה, ממש ככה כמה דקות כל יום. אני מקווה שאני אצליח לעמוד בזה, והיום אני רוצה לדבר איתכם על איזושהי שיטה נורא מגניבה בעיניי למצוא אקורדים קצת יותר מעניינים על הגיטרה. אז בוא נתחיל נגיד עם האקורד C. האקורד C בנוי משלושה תווים, שזה דו, מי וסול. ומה שאני רוצה לעשות זה בעצם לנגן את האקורד הזה עם סקונדות. מה זה סקונדה? למי שלא יודע, זה יש סקונדה קטנה, זה מרווח של חצי טון, ויש סקונדה גדולה שזה מרווח של טון. אז אני רוצה בעצם לקחת את אחד מצלילי האקורד, בוא נגיד, ניקח את דו, ולנגן בשני מיתרים שונים סקונדה. זה אומר, נגיד, אם אני לוקח את דו, התו אחריו זה רה, זה סקונדה גדולה, אני מנסה לנגן את זה, למצוא איפה אני יכול לנגן את זה, בשני מיתרים שונים. במקרה הזה, זה יוצא פה, אוקיי? עכשיו כל מה שנשאר לי זה להשלים את שאר צלילי האקורד. אוקיי, עם האקורד הזה יש לי עוד סקונדה. אוקיי? אז כמו שלקחתי דו לרה, אני יכול גם לקחת את דו, לפתוח סקונדה מ-C, שזה צליל לפניו, זה סקונדה קטנה לפניו. אז אני מחפש C ודו. במקרה הזה זה יוצא פה, בשני מיתרים שונים. משלים את שאר צלילי האקורד ויוצא לי. אוקיי? אותו דבר אני יכול לעשות עם התו השלישי באקורד, עם מי. כן? יש לי רה מי. זה יוצא דבר כזה. משלים את שאר צלילי האקורד. אם אני פותח את זה למעלה, אז יהיה לי מי פה. זה אקורד שקצת צריך להתאמץ בשבילו. אוקיי? וכן הלאה, אפשר לעשות את אותו דבר עם סול, ויוצא ככה אקורדים נורא מגניבים. זהו, זה הכל להיום. חוץ מזה, אני רוצה לספר לכם שאני מלמד דרך הזום והסקייפ, אז אתם מוזמנים לפנות אליי. ספרו לי איך יצא לכם. אם גיליתם כמה אקורדים מגניבים, שתפו, אולי אני גם אלמד משהו. ונתראה מחר. אז ביי בינתיים.